רבנו אמר שמעט זה גם כן טוב. מה מתכוון רבנו, מעט זה גם כן טוב? יש לזה כמה פירושים. אחד, שלפעמים אדם לא מצליח לקיים הרבה את המצוות, ללמוד הרבה תורה. רבנו אומר, גם מעט זה טוב. אל תבטל ואל תזלזל במעט שעשית. כי יכול להיות שמה שבעיניך מעט, למעלה זה הרבה. הקדוש ברוך הוא יודע את הקשיים של האדם, והוא יודע מה, במה אנחנו מתמודדים. לכן, לפעמים מה שנראה בעינינו דבר קטן ומועט בעולם הזה, הוא חשוב מאוד מאוד למעלה. זה דבר אחד. דבר נוסף, רבנו אומר, כשאדם צריך להתגבר על התאוות, התאוות הן קשות. אנחנו לא יכולים ברגע אחד להתגבר על כל התאוות, לצאת לגמרי מהתאוות, והלוואי שהיינו יכולים, אבל זה לא מציאותי. רבנו אומר, קצת התאפקות היא גם כן טובה, מעט התאפקות זה גם כן טובה. פירוש הדבר, אדם נוהג כל יום בשש לאכול עוגה, הוא רוצה קצת לצאת מהתאווה של העוגה הזאת, אבל הוא יודע שהוא לא יכול להפסיק לאכול את העוגה הזאת, מה הוא יעשה? אומר רבנו, מעט זה גם כן טוב. מה זה המעט? תאכל את זה בשש ועשרה. חכה 10 דקות. 10 דקות. 10 דקות האלה זה המעט שהוא גם כן טוב. לאט לאט נותנים כוח לאדם לצאת מכל התאוות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.